הפעם אני רוצה לדבר על נושא של התמודדות עם מוות. וכשאני אומר התמודדות עם מוות, אני לא מתכוון לומר התמודדות של האדם עם המוות או עם הפחד שלו מהמוות. אני מתכוון לגבי נושא של אובדן. זאת אומרת, בן אדם מת לו מישהו, חבר, ידיד, בן משפחה, אבא, אמא, אח, אחות, לא משנה, או מישהו שהוא מאוד מעריץ מת, והאדם חווה סוג של דיכאון. דיכאון, האמת, לפעמים זה מילה קטנה, כי אנשים בהלוויה חווים הרגשה הרבה יותר גרועה מאשר דיכאון. אנשים צועקים וצורכים ובוכים, ואיפה עזבת אותנו, ומה עזבת אותנו, ובוכים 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 ובוכים. והשאלה היא זה בעצם מה מהות העניין כאן. זאת אומרת, מה בעצם פשר התופעה הזאת שאנשים מתחרפנים כשמישהו מת? עכשיו, כמובן שכששומעים אותי אומר כזה דבר, אז יש כאלה אנשים שחושבים שאני משוגע לגמרי. מה זאת אומרת? מה, אתה לא יודע שאם הילד שלך ימות, אם אבא שלך ימות, אח שלך ימות, מה, אתה לא תתחרפן? זאת אומרת, אפילו המחשבה, אפילו השאלה עצמה נראית שאלה מטופשת. אבל תכף אני אסביר את העניין, ואז החוכמולוגים הגדולים שחושבים שהשאלה מטופשת יבינו מי המטופש האמיתי. ומי שיתבונן היטב על הדבר הזה יראה שאנשים שבוכים בהלוויות הם בעצם בוכים, או בכלל בוכים על אובדן. וכשאני אומר אובדן, זה לאו דווקא אובדן של בן משפחה, זה יכול להיות אובדן של כל דבר. זאת אומרת, בן אדם גם יכול לאבד יד וגם לבכות, הוא בוכה על זה שהוא איבד יד. בן אדם מאבד את הכסף, הוא בוכה על זה שהוא איבד את הכסף. בן אדם רצה להצליח באיזה דבר ולא הצליח, והוא בוכה על זה שהוא איבד את ההצלחה. כל סוג של אובדן. ובפרט באובדן של חיים, אובדן חיים, ערך החיים, בן אדם מת, אוי ואבוי, בן אדם מת, אובדן החיים, אנשים בוכים ובוכים ובוכים. ומי שהתבונן היטב, הסתכל שהדבר הזה הוא די פשוט. בן אדם בוכה על כך שבעצם קרה דבר מאוד רע. האדם מרגיש שלקחו חלק ממנו, כמו שבן אדם שלוקחים לו יד אז הוא בוכה, אז הוא עכשיו בוכה על זה שלקחו לו משהו מהחיים שלו. בעצם כאשר בן אדם מת, בעצם לקחו לזה שמתאבל, לקחו לו את משמעות החיים שלו. זאת אומרת, האדם לא באמת בוכה, קודם כל צריך להבין, אתה לא באמת בוכה על ההוא שמת. הוא כבר מת, מת, מת. אם הוא מת ואיננו, אז הוא מת ואיננו, אז מה אתה בוכה עליו? הוא כבר איננו. ואם הוא מת והוא ישנו, אז כל שכן למה אתה בוכה עליו? הוא עדיין ישנו, מה אתה לחוץ? הרי אם הוא חי עכשיו במקום אחר, אז מה אתה לחוץ? ואם הוא מת ולא נמצא בשום מקום אחר, אז גם כן מה אתה בוכה עליו? מה אתה כל כך בוכה? על מה? שהוא לא הספיק להיות כאן בעולם הזה ולסבול עוד קצת? מה אתה בוכה כל כך? שהוא לא המשיך כל יום להסתבך, מה אני צריך לעשות, מה לעשות, איך לעשות? מה הבכי כל כך גדול? בפרט שמראש הראיה ידוע שהוא הולך למות. זאת אומרת, מה, ברגע שהוא נולד, היה אני מוכן להתחייב לכל אחד ואחד ברגע שהוא נולד שהוא הולך למות. למרות שהדבר הזה לא ודאי, כי מבחינה לוגית שום דבר לא ודאי, אבל בעיקרון, בפורמלי, כל אחד שנולד ישר הולך למות. מה ההפתעה הגדולה? והעניין הוא, יש פה כמובן הרבה עניינים, אחד העניינים לדוגמה זה שאנשים, משמעות החיים שלהם זה הילדים שלהם, משמעות החיים שלהם זה משפחה שלהם. יש הרבה אנשים שהסיבה היחידה שהם קיימים בבוקר זה בשביל הילדים. למה אתה חי בשביל הילדים? למה אתה עובד בשביל הילדים? למה אתה סובל בשביל הילדים? למה אתה משוגע בשביל הילדים? אוקיי, והילדים שלך למה סובלים בשביל הילדים שלהם? הילדים שלהם למה סובלים בשביל הילדים שלהם? אנשים כל משוגעים בשביל הילדים, בשביל הילדים. כל מה שהוא חי זה בשביל הילדים. עכשיו, אם לדוגמה נגיד הוא מאבד ילד, אז הוא בעצם מאבד את משמעות החיים שלו. ועוד נגיד שבן אדם מאוד אוהב מישהו והחיים שלו כל כך טובים כשהוא היה עם הבן אדם הזה, ועכשיו שהוא בלי הבן אדם הזה החיים שלו כל כך רעים וכל כך קשים, ואוי ואבוי מה יהיה, והבן אדם ממש מדוכדך. והכל בסופו של דבר, מי שיתבונן לעומק יראה שהכל בסופו של דבר נובע מכך שאנשים אין להם שמץ של מושג למה הם חיים. מה זאת אומרת? בכל רגע ורגע של המציאות יש דבר טוב. אם האדם היה יודע מה הדבר הטוב, מה הסיבה שבגללה המציאות כרגע ככה ולא אחרת, הוא היה חווה את המציאות של הרגע הזה בצורה טובה, ואז הוא לא היה צריך להמציא לעצמו המצאות שדבר אחד יותר טוב מאשר דבר אחר. עכשיו, מאחר שהאדם לא יודע מה טוב כרגע במציאות, אין לו מושג מה טוב כרגע במציאות, בשביל מה אני חי, מה התכלית, מה זה נותן, לא יודע, אין לי מושג.
מאחר שאדם אין לו מושג למה הוא חי, וכל שכן וקל בחומר כשבסוף הוא מת, הוא מתאמץ, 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 על מה הוא מתאמץ? לשרוד. מה אתה מתאמץ לשרוד? אתה לא יודע שבסוף אתה מת. מה? אתה מתאמץ לשרוד, ואני רוצה לשרוד, ושלא ייגמר הכסף, אני לא רוצה להיות חולה, ותיזהר שלא תעשה את זה וזה שלא תמות, ותיזהר שלא תמות. מה שלא תמות? מה בסוף אתה תמות בכל מקרה? אז משנה אם תמות עכשיו או תמות בחר? מה אתה כל כך לחוץ? מה הלחץ הגדול כל כך? אבל אנשים לחוצים ולחוצים ולחוצים, ולמה הם לחוצים? כי הם קידשו את החיים. החיים זה הדבר הקדוש ביותר, קדושת החיים, קדושת החיים. עכשיו, קדושת החיים היא בעצם קדושת הטמטום. למה קדושת הטמטום? כי החיים קדושים בדיוק כמו המוות. החיים והמוות טובים בדיוק באותה מידה. וזה לא משנה מה יש אחרי המוות, או מה יש לפני החיים. העניין הוא שקודם כל, כל אחד ואחד צריך לזכור שמשהו, נגיד שאתה תמות, אוקיי, עוד 100 שנה מהיום אתה לא פה, המצב שבו תהיה בעוד 100 שנה, במצב הזה כבר היית לפני כמה עשרות שנים. זה בכל מקרה, אין לך מה להתרגש כי כבר היית שם, זה דבר ראשון. דבר שני, החיים והמוות הם ביטויים שונים של אותו דבר, זה צורות שונות של אותו דבר. מצד האמת, כל דבר ודבר שמשתנה בעולם, יש בסוג של חיים וסוג של מוות. לדוגמה, נגיד שעכשיו היד שלי פה, ועכשיו אני מוזיז אותה לפה. זאת אומרת שהיד כשהייתה פה, המצב הזה מת, ועכשיו נולד מצב חדש. כל שינוי שיש בעולם, כשבן אדם עושה ככה, לכן, סתם, כל פעולה. אתה בעצם, בכל השתנות, כל שינוי שיש בעולם, בעצם זה מוות של המצב הקודם, והולדה ויצירה של המצב החדש. עכשיו, בשורש של הדבר, כל אחד, זה צורה אחת שמשתנה כל הזמן. פעם אחת הצורה הזאת היא ככה, פעם אחת הצורה הזאת היא ככה, פעם אחת ככה, פעם אחת ככה. מה הלחץ? מה הפאניקה? העניין הוא שברגע שאדם חווה את החיים, שהכל אחד בעיניו, אז גם טוב לו. ולמה טוב לו? טוב לו כי אין לו את הנפרדות של הטוב והרע. טוב לו תמיד, כי אם זה אחד, אז זה טוב. אין פה שום דבר רע, אז תמיד טוב לך. וכשתמיד טוב לך, אז כרגע יש לך משפחה, אחר כך אין לך משפחה, כרגע אתה, כרגע יש לך מישהו שאתה מדבר איתו, אחר כך אין לך מישהו שמדבר איתו, עכשיו חי, עכשיו מת, לא לחוץ, לא, אין פה לחץ, כי המוות בכל מקרה יבוא, ובכל מקרה כבר היית שם, ואחר כך יכול להיות שתחזור לעוד סיבור, וכו' וכו', וזה לא משנה. אבל ברגע שאין לאדם מושג למה הוא חי, והוא מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ, כי מישהו שמבין את האחדות של החיים, הוא נהנה גם בעצם העבודה. הוא קם בבוקר לעבוד כדי לחיות, כדי שיהיה לו להתפרנס ולחיות, אבל הוא נהנה מעצם העבודה, הוא נהנה מעצם המאמץ, כי יש דבר טוב בכל הרגע של המציאות. החוויה של המאמץ, החוויה, הרצון לשרוד, כל ההתעסקות פה בעולם היא טובה בשלמות מוחלטת בדיוק כמו כל דבר אחר, כי הכל אחד מוחלט. ואז לבן אדם כזה שבאמת נהנה מהחיים, אין לו שאלה למה הוא חי, וכשאין לך שאלה למה אתה חי, אז במילה אתה גם כן לא צריך להמציא לעצמך שהחיים יותר טובים מהמוות, כי אם טוב לך לחיות, אז טוב לך לחיות. אתה לא צריך להגיד שהמוות, שהחיים יותר טובים מהמוות כדי למצוא סיבה למה לחיות, כי טוב לך, אין שום שאלה, טוב לי, אז אני חי, מה, איפה השאלה מתחילה בכלל? טוב לך לעבוד? כן, טוב לי לעבוד. כל דבר ודבר הוא טוב אותו מידה, זה המצב כרגע, זה המצב כרגע, זה מושלם. בשורה התחתונה, הנושא הוא די פשוט. אנשים שאין להם מושג למה הם חיים, ובפרט למה הם מתאמצים, פשוט החליטו להגיד, אוקיי, הערך העליון ביותר זה החיים. בגלל שהערך העליון ביותר זה החיים, לכן אנשים מתאבלים כאשר מישהו מת, כי זה מנפץ להם את המיתוס. כי אם אנשים לא יתאבלו על מישהו שמת, זה בעצם אומר שכביכול אין משמעות לחיים. אם אין משמעות לחיים, אז למה אנחנו מתאמצים לקום בבוקר ולעבוד? בשביל מה? הרי אין משמעות לחיים. ובשביל זה אנשים מתאבלים, כדי לקבע בתוכם את המחשבה שהם חיים זה דבר קדוש בצורה מוחלטת. והאמת היא שהאדם צריך להסתכל על תוכו ולהבין שמצד האמת החיים והמוות הם דבר אחד. זה אותו מציאות, פעם אחת המציאות ככה, פעם אחת המציאות היא ככה. וכאשר האדם והעולם כל הזמן מת וחי, מת וחי, כל מצב, כל הרגע הקודם מת, הרגע הבא חי, כל הזמן הדברים האלה משתנים. וכשאדם מסבונן על הדברים בעין אמיתית, מפרספקטיבה של בחוץ, שרואה את האחדות שבכל הדברים, על ידי זה, החיים שלו טובים באמת, גם בלי לפחד מהמוות. הוא לא צריך להגיד לעצמו שהחיים זה הדבר הקדוש ביותר כדי למצוא לעצמו סיבה למה לחיות. לא צריך, אני חי כי טוב לי לחיות, ושאני אמות, אז טוב לי למות, אין בזה שום שאלה בכלל, זה ככה וזה ככה, אין שום שאלה. ואני מאחל לכולם שכולם יהיו אמיתיים עם עצמם,
עד כדי כך שלא יהיה אצל האדם שום הבדל בין מוות לחיים, והאדם יהיה מרוצה מכל רגע ורגע של חיים, לא בגלל שהוא לא מת, אלא מעצם זה שהוא חי. תודה.